Madame Lécoulam, Madame l'école, Manouille, Vérasum la Rousseline, Lécoulam, Velbourg. Maintenant, on dit Et le verbe saute, le fumé le Ik ga het niet doen. Ik wil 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 het niet doen. Merkele. Werden waren verlichtingen. Ze begonnen met Tammuz. Arabin Nelam. Meinen. We komen samen. Al zijn ze ketubag maran, Jacob Abinu, Lamed. Al Salim, Echo Lamed. Al Spidotove, Bechantotove, Kabrotofilu. En de goede Adem, ma, darim, bochaim, afu bochaim. Otto de Barkanimarebe. Amarnut mus, En de bayadu de l'Arabie. Hans-Vinsulim. A bayadu de l'Arabie. Ze kan het rabbi nog lorijn. Ahoy, it's a marito. Arabi, aspam, la jabutan. Me, so kibelelismo. Het is een verkeerde zin. Maar regen. Zarebbe kibbelen de smoe. Het is een verkeerde zin. Aroyan Neman, Sultan
ומפרנס אותנו בעניין האמונה. אז בעצם מאז שהרבי התחיל להיות רבי, הוא אף פעם לא עזב את החסידים שלו. וגם כן, עכשיו בזמן הזה, 26 שנים אחרי כל ההלם הגדול הזה, בכל זאת הרבי אף פעם לא עזב אותנו. גם 25 שנים אחרי ג' תמוד תנ"ד, אחרי כל ההלם והאסתר הגדול, אז בכל זאת הרבי אף פעם לא עזב אותנו. והיו כאלו שאמרו שאחרי ג' תמוד, בגלל שאין לחבדניקים רבי, אז חב"ד תקרוס. אבל רואים שגם 25 שנים אחרי זה, חב"ד עדיין חיה וקיימת. גם הרבה בתי חב"ד קמו אחרי ג' תמוד, וגם הרבה חזרו בתשובה והתקרבו לרבי אחרי ג' תמוד. אז בעצם זה ש-25 שנים אחרי ג' תמוד, חב"ד עדיין חיה וקיימת, זה מראה לנו שאותו דבר גם הרבי. הרבי חי וקיים. אמנם אנחנו לא רואים את הרבי בגשמיות, אבל זה שאנחנו בגשמיות לא רואים את הרבי, זה כל הבעיה אצלנו. אנחנו בתור אנשים גשמיים לא רואים אלוקות. ואנחנו בתור אנשים גשמיים ראינו את ההלוויה של הרבי. זה כמו אם מויש רבינו שבזל להרצין להביא את לוחות הברית. אז בני ישראל הם טוב בחשבון, וכדי שהם יחשבו שחס ושלום הרעיון מאמנו יסתלק, אז השטן הוא שייר מיטה בשמיים, וככה הם ראו שם מסתלק.
Wir kämen zu Tagen. Und du tust אבל בכל זאת, זה רק לעיניים הגשמיות שלנו. אם אנחנו היינו קצת פותחים את העיניים, קצת, וגם את הדלת, כמו שהרבי אמר, כמו שהרבי אמר לרב מרדכי אליהו, שביום חמישי שעבר היה את ההילולה שלו, וכל מי שרוצה לראות את ההתוועדות של ההילולה של הרב מרדכי אליהו, אז הוא בשמחה יכול להיכנס ולהירשם וללחוץ על הפעמון. אז נחזור לענייננו. הרבי אמר לרב אליהו שהגאולה עומדת כבר על הדלת והיא מחכה לכולם, לכל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו נעשה רק משהו אחד פשוט, רק שנפתח את הדלת ונכניס את זה אלינו. אבל אנחנו אנשים גשמיים ואנחנו עדיין לא עשינו את זה, ונמשיך את המיימר, שזה בעצם המיימר האחרון שהרבי חילק. אז באות הקודמת אמרנו, שרבנו הוא נקרא ראה מאמנו, הרואה הנאמן. למה? אז הרבי מביא פה שתי פירושים. הפירוש הראשון זה שאותנו מפרנס אותנו בעניין האמונה, והפירוש השני שהאמונה שלנו זה בבחינת מקיף. אבל בא משה רבנו, בא הרבי, באים כל הרבים של חב"ד ומחדירים את האמונה בפנימיות. אז זה בעצם הנקודה של האות ג'.
עכשיו נעבור לאות דלת. והנה אביהו בפסוק ובאת את השווה בא בימי מרבה אם שחלה בזויור וישחל לשמי מר דפיירון וקיבל היהודים את השחל לישר ושאל קיבלו מה שאכל באדמם דמטטרה דפיירון הייתה השחולה החלו לנשאל ובמיל החשברות בזמן גדר הסמון הייתה הקבולה וקיבל על יהודים עד בין שם הרבי אומר פה שהבי הוא בפסוק ובאת את השווה שכתוב בתחילת המיימר זה מגיע בהמשך למה שכתוב וקבל היהודים את הצרך הלולנטים מה זאת אומרת? שבמתן תורה הקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית. הוא אמר, אתם רוצים לעשות את המצוות או לא? אם אתם רוצים, אם אתם לא רוצים, אז אני דורק עליכם את ההר הזה, אבל אם אתם כן רוצים, אז אני לא דורק. ובני ישראל אמרו, בפחד, נאי זה בני ישראל. זה מאירו, מפחד. ומתי זה היה מאבו? זה היה בזמן של אחשוורוש. ואז דרך מאמרן של על הפסוק קימו וקיבלו היהודים קימו מה שקיבלו כבר במתן תורה הם קיבלו אבל מתי הם התחילו לקיים את זה בזמן אחשוורוש והמן בזה שהקדימו, נאי של לניסמו. במתן תורה הייתה רק הקבלה. ובימי אחשוורוש קיימו מה שקיבלו. ומדייק במיימר. כן. המיימר הזה הוא מבוסס על מיימר של הרבי הקודם בפורים ספרן פייזן לפני שלוקחו אותו לכלא כמה חודשים לפני זה אז הוא אמר מיימר
qué bella de usted. Están trabajando las llenamente. Ojalá. Naquillo.